17 וחצי. בת 16, לא ידעתי. 17. מזל טוב. 8. בפעם הראשונה בישראל. אין דבר יותר אכזרי מזה. מה זה? תורת הלב. אני הליכה. 7. אתה חולם את החלום הלא נכון. 5. אחת לשיר ונעצר העולם. תראה, אני מדבר איתך, יש לי צמור מורד. 4. One of the best producers in the world will work with this year's winner. Israel, this is the X Factor. ממש כאן מאחוריי בעמדות הרישום. כולם כאן ממתינים לאודישנים מול השופטים שלנו. והשנה, לכבוד העונה השלישית, מצטרף לשולחן השיפוט המפורסם במדינה, שופט חדש, סבלימינל. אם תאהבו את האודישנים, תגיעו לכאן, למחנה האימונים של אקס פקטור, ותגלו שבאקס פקטור קשה באימונים וקשה בקרב. הצלחתם לעבור את מחנה האימונים? השנה מחכה לכם לראשונה בישראל שלב חדש, שלב הכיסאות. מה בדיוק הולך לקרות כאן? אני לא יכולה לספר, אבל כדאי מאוד למתמודדים שלנו לשבת על אחד מהכיסאות האלו. כי מי שישב, יגיע לבית השופטים של אקס פקטור. כאן, בפעם הראשונה, תהיה לכל מתמודד הזדמנות אחת בלבד להוכיח לשופט שלו שהוא פשוט חייב לקחת אותו לשלב השידורים החיים של אקס פקטור ישראל! ומה שמפריד בין המתמודדים לבין המסע המטורף הזה הוא ארבעת השופטים שלנו. בוקר טוב, אקס פקטור, אודישן עם עונה שלישית. יש תחושה סופר כיפית, ואת ממש טוב. בוקר ראשון, התרגשות רצינית, געגעתי. לא ישנתי כל כך טוב, גם מהתרגשות, גם שלושה ילדים, כל עונה מתווסף ילד אחד. אני אמורה ללדת ממש כל רגע. זה לא קורה עכשיו. בסדר. אם יורדים מהמים באמצע אודישן, אני ישר מפשיט שרבולים ומוכן למשימה. בוא נעבור את הצילומים האלה, אלוהים, שיעזור לי. אקס פקטור 3, מתחילים. יאללה, אקס פקטור!